זה השנה 14 ברצף באים יחד להתאחד לדבר אחד, להתאחד ללא מחיצות, ללא שום הבדלים, לאבינו שבשמיים לומר לו השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אחים ואחיות יקרים, תודה לבורא עולם שהגענו לרגע הזה. תודה רבה לכם, לכל תושבי באר שבע היקרים. תודה לכל היהודים היקרים והצדיקים שנתנו את חלקם בדבר הגדול הזה, שברוך השם זכינו להגשים את החלום, לבנות בית לכבודו של השם יתברך. משהו מיוחד קורה בעיר באר שבע, אחדות שבאמת אין כדוגמתה. היום זה השנה 14 ברציפות שאנחנו מצליחים לארגן מעמד, ולא סתם מעמד, מעמד שכולו אחדות, בין חרדים, בין חילונים, בין דתיים, בין מסורתיים. דבר כזה שנמצא בעיר, כל תושב בעיר אמור להיות גאה שהוא חלק מהעיר המדהימה הזאת. הבית הזה הוא הבית של כולם, ולנו נותר פשוט לומר תודה רבה.